הימ"מ זאת יחידה ללחימה בטרור ברמה בינלאומית במובן המלא ביותר של המילה. אבל גולת הכותרת שלו ולזה הוא מתאמן זה לתרחישי קיצון. שהתרחיש הקיצון ביותר הוא כמובן לקיחת בני ערובה, חטיפות והחזקת שבויים וכל הדברים האלה, לזה מתאמנים וזה הייעוד המרכזי שלהם. גם יחידה משטרתית, אבל גם עם הרבה אלמנטים של יחידת קומנדו ועם אין ספור של פעילויות וניסיון שאחרים יכולים רק להתקנא בו. אבל חוץ מזה יש לנו גם פעילויות של השוטף, של כל העיסוקים האחרים של הפח"ע ופשיעה חמורה. ובכותרת זה הצלת חיים, ופעם שנייה זה אחרי שהצלחנו והשגנו את כל המטרות, זה שכולם יחזרו בשלום, יחזרו בשלום הבית. אני מאמין שמי שרק מחפש עניין ואתגר, אחרי מספר פעמים שהוא מרגיש שהוא מסכן את חייו, ואולי בהמשך הקריירה שלו, שיש כבר אישה וילדים, זה כבר יהיה גדול עליו, הוא יגיד, עשיתי, תרמתי, תודה רבה, אני ממשיך הלאה. הפעילויות שאנחנו עושים, הדברים שאנחנו מתעסקים איתם, באמת נותנים שקט לכל בן אדם ולכל אישה ולכל ילד במדינת ישראל. וככה אנחנו מרגישים, אחרת גם לא היינו נשארים 18 שנה במקום הזה. להיות אשתו של שוטר זה זה לא לישון בלילה, זה כל הזמן לדאוג, זה הרבה תורנויות שהוא הרבה הרבה לא בבית. פסקל הגדול, כן. זה שם דבר במדינת ישראל ובטוח ביומון. אם יבדקו פה בכמה אירועים פסקל השתתף והיה בכוח העיקרי שעשה את עיקר העבודה, יראו שזה חלק גדול מהפעולות של הימ"מ. הכבוד להעניק לו את דרגת הרנ"ג בתקופת שירותו כלוחם הוותיק ביותר בימ"מ והלוחם הוותיק ביותר במדינת ישראל בכלל. פשוט לא היה לו פחד. באמת, באמת שלא היה לו פחד. אנשים פה לא פחדנים, אבל כשאתה רואה דברים חריגים זהו. לוחם הימ"מ פסקל אברהמי עוד הספיק להצטלם עם שר הביטחון, אבל לא ידע שזאת תהיה תמונתו האחרונה. תמיד לאבד לוחם זה כואב, אבל לאבד סמל זה להיטיב בחיים. אני יכול להעיד שהוא היה אגדה בחייו, לא רק במותו. לעצמי מה שקרה בשבעה. והאלם היה עוד אלם. לא הבנתי איפה באים כל האנשים האלה, איפה באים כל הדמויות האלה של הממשלה, של הצבא, של ה... לא יודעת. אז גיליתי שיש בן שאני לא מכיר. לא הכרתי.